רוצה להראות איך לעשות מנדלה עם ריבוע במרכז. הרוחב של תבנית הביצים הוא 12 סנטימטר. לכן צריך לצמצם את התבנית לרוחב של 12 סנטימטר. נחתוך את התבנית ונקטין אותה כך שניצור מרובע של 12 על 12. אחרי שהתאמנו את הקרטון, נהדק עם מהדק את הקרטון כך שהוא ישמור על צורתו הריבועית. כמו בדוגמה הקודמת, נסמן את המיקום החורים בדופן. נסמן את הפינות ואחרי זה את הצדדים. ואחר כך נעשה שם חורים. אחרי שעשינו חורים, נספור כמה חורים יש בדפנות. קיבלנו 28 חורים. זה אומר 14 זוגות של ניצבים. גם כאן, לקחתי ניצבים צבעוניים ולבנים. במקרה הזה של המנדלה הזו, לקחתי ניצבים באורך של 90 סנטימטר. נשחית את הניצבים בתבנית. את הסרטון הזה אני אסביר מאוד בקצרה, כי הוא מתבסס על 3 הסרטונים הקודמים. אני רק מראה וריאציה נוספת של אפשרות של עשייה של מנדלה, ולכן אני לא מעריך בכל ההסברים. למי שרוצה הסברים מלאים צריך לצפות ב3 הסרטונים הקודמים. לאחר שסיימנו להשחיל, נקצר את גובה התבנית. נתחיל לקלוע עם זוג קולעים שהאחד רודף אחרי השני. אחרי 6-7 שורות קליעה, נקרע בזהירות את הקרטון ונוציא אותו מהמנדלה.
נקלע 9 שורות, ואז נעצור את הקליעה. נעבור לסיומת. לפני הסיומת, יש להרטיב את הניצבים עם מים חמים. נחפש את הניצב הכי קצר. נתחיל את הסיומת עם הקצר, כי הוא קובע כמה מהלכים של קליעה אפשר לעשות בסיומת. במנדלה הקודמת, עשינו רק מהלך אחד בסיומת, שזה אומר, מתחת לזה שמימינו ומעל זה שאחריו, ואז מסיימים למטה. במנדלה הזו, בגלל אורך הניצבים, ניתן לעשות יותר מהלכים. נתחיל עם הניצב הקצר, ונראה כמה מהלכים ניתן לעשות. נעביר מאחורי הניצב מימין, ונשאיר לולאה. נתקדם מתחת, מעל, וכשנראה שאנו מתקרבים לקצה הניצב, נסיים ונשאיר את הקצה שלו למטה. למטה, הכוונה היא בחלק התחתון, מתחת למנדלה. נמשיך עם הניצב הבא מימין, וגם איתו נעשה אותה כמות של מהלכים, שבמקרה הזה זה 3 מהלכים של מתחת מעל, ונסיים עם הקצה למטה. הקצה תמיד יהיה ברווח הבא אחרי זה שלפניו. וכך נתקדם עם כל הניצבים, ונשלב אותם בסיומת עד שנגיע להתחלה. כאשר נגיע להתחלה, צריך להשחיל את כל הניצבים בתוך האזור של הלולאה, שהשארנו כרווח בהתחלה. עם כל ניצב, יש לעשות 3 מהלכים ואז לסיים למטה. שימו לב שכאשר משלבים ניצב חדש וקולעים אותו לתוך הסיומת, הוא אמור להיצמד לצד של המרכז ולניצב שהושחל לפניו, ולא לצד החיצוני ולרצועת הקליעה ההתחלתית. אם השארתם בהתחלה לולאה קטנה מדי, כמו כאן, אפשר למשוך את הלולאה ולהגדיל אותם, את כל הניצבים של ההתחלה, כדי להגדיל את הלולאה, כדי להמשיך ולהצליח לשלב את הניצבים שעוד עומדים בתוך הסיומת.
בסיום השילוב של כל הניצבים, נהפוך את המנדלה ונמשוך את הקצוות כדי לצמצם את הרווחים שלפעמים קיימים בין שורות הסיומת. תיזהרו לא למתוח יותר מדי, כי אם תמשכו יותר מדי, זה יכול לגרום למנדלה להתקער, מלשון קערה. היא לא תהיה שטוחה. ואדרבה, אם אתם רוצים שהיא תהיה קצת קערה, אתם באמת צריכים למשוך את הסיומת יותר חזק, והסיומת תתחיל להתרומם. תראו איזה יופי המנדלה. כרגע נחתוך את כל הקצוות מאחורה. לפני שהמנדלה מתייבשת, כדי להבטיח שהיא תהיה ישרה ושטוחה, נשים אותה מתחת לקרש עם משקולת, כמו מכבש, לפחות לכמה שעות, אפילו ליום שלם, עד שהנצרים מתייבשים. במנדלה הקודמת לא הצעתי לשים אותה מתחת למכבש, כי פשוט היו משולבים בחרוזים שבלטו וזה לא היה ממש מצליח. בהצלחה לכולם, ואשמח שתשתפו אותי עם תמונות של המנדלות שהכנתם.